טוב, מה? מה אנחנו עושים איתו? עם מי? טראמפ? נצטרך להתאפק, עוד שנה יש שם בחירות. לא עם טראמפ, עם הג'ינג'י השני. מי? סוויל? סביל! משה סביל? מה עושים עם משה סביל? לא משנה. מה הוא עושה עכשיו? מאז שהוא נבחר לפני 7 שנים, הבן אדם עושה רק מה שהוא רוצה. ואת יכולה לראות כאן את השכונה החדשה של אלון שבות, כן? ופה את רואה את מזרח הגוש, ומוסדות חינוך חדשים בנווה דניאל. מאז שהוא נבחר, הבן אדם עושה מה שהוא רוצה. מי את חושבת שהוביל את סיפוח הגוש? זהבה גלאון? אנחנו חייבים לטפל בו! איך לטפל בו? הוא מקושר לקץ, רגב, לאלקין וליאיר נתניהו. ובינתיים הוא ממשיך לבנות, לבנות ולבנות. תראו מה צילמתי שלשום. תראו. אהלן. איפה אתה? פה חדש, אני שנה פה בערך. אנחנו עוברים בצומת הגוש, אז אתה יודע, פעם היו פה פקקים. זו שכונה שפעם קראנו לזה חתמר עציון, היום זו שכונה ענקית באלון שבות. אין יישוב שלא בנינו מאות יחידות דיור. החוק הישראלי חל ביהודה ושומרון, והוא חל בגוש עציון, בכל חלקי גוש עציון. ואנחנו בונים ועושים, וממשיכים לבנות, ולא מתביישים בזה, גאים בזה, שמחים בזה, אוהבים את זה. וככל שהם מציקים לנו, אנחנו בנים עוד ועוד ועוד ועוד. אתם מבינים עם מה אנחנו צריכים להתעסק פה? הבן אדם פשוט שפך הכל בכמה דקות. זאת המצלמה נסתרת הכי קלה שהייתה לי בחיים. טוב, אני צריכה הפסקה מהדוח סוויל הזה. סביל. למרות שהוא יותר פעיל מסביל. בסדר. יין מישהו? כן. נחמד היין הזה. כן, ממש נחמד. מאיפה הוא? אין לי מושג, קיבלתי אותו מתנה. תביא את הבקבוק. זה מגוש עציון. מה?